אלירן, שלום. שלום וברכה. נעים מאוד. גם לי. אז בעצם איך אנחנו מטפלים בקרציות מי עוד יש? פרושיים יש לנו קצת. יש כל מיני דברים. נכון. היום באנו לדבר על הפרושים ועל הקרציות שיש בבעלי החיים, בעיקר בכלבים וחתולים. יש פרושים וקרציות למגוון בעלי החיים, אבל נדבר על החתולים ועל הכלבים שנמצאים אצלנו בבית או מחוץ לבית. אז בעצם מי יותר מסוכן? הקרציות או הפרשים? אין יותר מסוכן. הקרציות יכולות להעביר מחלה שנקראת קדחת הקרציות, בלי להביא לאף אחד. זה קורה אחד אם לא מטפלים, והפרושים מעבירים מחלות אחרות. קדחת הקרציות שהזכרת, זה מסוכן גם לבני אדם או רק לבעלי חיים? קדחת הקרציות זה מחלה שמסוכנת גם לכלב, אבל גם לבעל הכלב. כדאי להיזהר ממנה, אפשר למנוע, לעשות טיפולים מונעים, ואז אנחנו לא ניצור את הבעיה שיכולה לקרות. כן. אז ספר לנו בעצם איך אנחנו יכולים לטפל בקרציות ופרושים. אוקיי, הטיפול הוא מאוד נוח, יש מגוון חומרים בשוק, אנחנו ניתן פה דוגמאות עוד מעט של מגוון מוצרים שאנחנו מכירים אותם. יש הבדל בין טיפול בקרצייה לטיפול בפרעוש. אנחנו נתחיל בטיפול בפרושים, בפרושים יש תרסיסים שמרססים על הכלב, או טיפות שהן באות בתוך אמפולות קטנות, מורחים לכלב בנקודה אחת, או על כל הגב של הכלב, או הכלבה, מורחים את השפורפרת. החומר הזה זה חומר פעיל שהוא מתפזר על שכבת השומן של החיה, מתפשט, מפיל הפרעוש, מקבל מהחומר הזה ונופל כמו כל חומר הדברה אחר. הטיפול מאוד נוח, מאוד קל, צריך לעשות טיפול מונע כדי שלא יהיו פרושים על הכלב או על החתול, זה הרצוי, כדאי לעשות כל השנה טיפולים כאלו, ואז אנחנו מונים את הפרושים מהכלבים. מאוד מאוד מציק לכלב, לחתול, מגרד להם, הם מגרדים את המקום ואז נהיה גם פצע, לא בריא. קשר לקרציות, גם כן יש תרסיסים, כמו של הפרושים, בנוסף לתרסיסים יש קולרים, הקולר לקרציות זה קולר ששמים לכלב על הצוואר, זה קולר שמפיץ את החומר למשך של תקופה של 4 חודשים, בתקופה הזאת לא אמורות להיות קרציות לכלב, הוא מפריש לאט לאט את החומר, גם כן נוח לטיפול, נוח לגעת, כמובן שביום הראשון ששמים את החומרים האלה, להתנהג עם הכלב כמו כל חומר הדברה, שהילד הקטן לא ינשק את הכלב באותו רגע, תן לזה כמה שעות לעבוד לחומר שייכנס לגוף של הכלב, ואז הכל אפשר להמשיך רגיל. הטיפול הוא טיפול מונע, אפשר לשים אותו גם כשלא רואים את הפרוש וקרצייה, רצוי לשים אותו אפילו. כל חומר לפי הזמן שלו, פעם בחודש או פעם בחודשיים או פעם ב4 חודשים, כדאי מאוד לשים ולטפל בכלב או בחתול, ככה לא יהיה לנו כנראה פרושים וקרציות, מתי כשהם יגיעו. תודה רבה אלירן. תודה לך. זה היה מאוד מלמד. בכיף.